שלב בין עבודה, לימודים, תחביבים, כושר, משפחה וזוגיות. אלון האלון. קודם כל תפסיק עם לימודים. שאלה היא די מסבירה את עצמה. רציתי לדעת אם זה אפשרי בכלל לעשות כל כך הרבה דברים ואני מגזים, או שפשוט צריך לוותר על שעות השינה שלי סופית. כיום שנה א' במדעי המחשב, שנה הכי קשה, שנה ב' זה סבבה. עובד 3 פעמים בשבוע בערך משמרות של 6-8 שעות, מתאבן 4 פעמים בשבוע, מתנדב פעם בשבוע, 5-6 שעות. אפשר להגיד שיש גם הרבה זמן מבוזבז לתחבורה ציבורית, חושב לקנות אוטו, אבל לא בטוח כמה זמן זה בדיוק יחסוך לי. רק הדברים האלו בשילוב עם משפחה וחברים קוראים לחיי היום-יום שלי להיות מאוד לחוצים. מרגיש כמו תופסת מרובה... תפסת מרובה לא תפסת. כמו תפסת מרובה לא תפסת. שלא נדבר על זה, שלא נדבר על זה שחשבתי להיכנס לזוגיות, והראתי מזה כי באמת שאני לא מוצא את הזמן להשקיע ועל... או על כל התחביבים שיהיו צריכים לחכות בצד. אני מצד אחר כאשר אני מסתכל על אנשים אחרים כמו אילון מאסק, באמת עושים ככה בדברים במקביל, נראה לי שאני פשוט מגזים. עצות, הכל פשוט ניהול זמן, אתה צריך להקריב דברים, אולי קסם לעשות צורת דברים בצורה אפקטיבית יותר. זה לא קסם, אבל יש דרכים לעשות בצורה... אוקיי, אחי, ממה להתחיל? תתחיל אתה, אילון מאסק, אין לו... אילון מאסק, הקבלה שבחרת אילון מאסק, אילון מאסק אין לו מערכת, הוא לא במערכות... אילון מאסק לא נעשה בתחבורה ציבורית, אחי. כן, הוא גם לא ייקח תחבורה ציבורית בחיים, אחי. ואילון מאסק התחיל, כאילו, ההורים שלו היו מהנדסים בכירים, וזה כאילו, אז אל תראה. אתה לא אילון מאסק, אחי. מה לעשות? לא יודע, תן לו אותה יחצה, יש לך, אני חושב שיש לך... יש דברים חסרים במשוואה, אבל אני לא יודע איפה אתה לומד ואני לא יודע איפה אתה נמצא, אבל נגיד, אם אני הייתי אתה, לא הייתי קונה רכב. אם אתה רוצה משהו שבאמת יחסוך לך זמן, הייתי קונה אופניים חשמליים ברמה גבוהה, כי הם תמיד יותר מהירים מתחבורה ציבורית. אלא אם כן אתה נוסע בין ערים, ואז זה בעיה. לא, גם בין ערים, אחי, יש אופניים חשמליים שמגיעים בקלות ל-70-80, אחי, פאקינג אופנוע. וזה עדיין נחשב אופניים חשמליים. אוקיי. אז זה יכול לחסוך לך ים זמן. דבר שני, כתבת שאתה גם מתנדב פעם בשבוע, אחלה, שתהיה בריא. מתאמן 4 פעמים בשבוע, תשמע, החיים שלך מצוינים. כאילו, החיים שלך ממש ממש טובים. אני הייתי מציע לך, אולי הנסיעות יעזרו לך, אבל אני חסרים לי עוד פה פרטים במשוואה של איפה אתה לומד ואיפה אתה גר כרגע. אל תשווה את עצמך לאילון מאסק, כי הוא, תוך כדי שהוא למד, הוא גם עבד, והוא כל העניין של משפחה וזוגיות נדחק הצידה. בשלב הזה. ברגע שאתה אומר לצליחה, גם עבודה, גם לימודים, גם תחביבים, גם כושר, גם משפחה וגם זוגיות, זה באמת, וגם תחבורה ציבורית, וגם התנדבות, וגם... כן, אתה אין מה לעשות, בשביל שינוי אתה צריך לקחת בחשבון משהו שכבר לא תורם לך. אז זה לא הכל פשוט ניהול זמן, יש בזה מרכיב של ניהול זמן, של כמה שפחות זמן להיות בטלפון, אלא רק בתחבץ או משהו כזה. אבל, ולעשות אימונים הרבה יותר אינטנסיביים וקצת, ופחות שעות, אם אתה מתאמן 4 פעמים בשבוע, שזה מדהים. אבל אין דרך קסם לעשות דברים בצורה אפקטיבית יותר. זה להקריב חלק, להחליט מה חשוב לך יותר, ולדבוק בזה. זהו. אין לי מה להרחיב. אוקיי, סבבה, כן, אני... כן, ניהול זמן זה דבר ש... זה תמיד, אני זוכר שאתה ישבת איתי על זה פעם, כשעבדתי אצלך על ניהול זמן. מה חשוב, צריך להבין מה עשית, זה כאילו סדרי עדיפויות זה מאוד חשוב, וברגע שאתה יודע אותם, זה מסתדר. גם צריך לחשוב איך אתה עושה דבר אחד בצורה הכי טובה שיש. אוקיי, כאילו יש לך, צריך לך סדר עדיפויות, וכן, עניין של ניהול זמן זה קשור לסדר עדיפויות, קשור למה אתה רוצה לעשות, וזה קשור באמת למה באמת מוסיף לך לחיים. זה, אני מחזק את הצער בעניין הזה. יש דברים שלפעמים בלוח זמנים שלך שלא מוסיפים לך לחיים. לא מוסיפים לך לחיים.
לא נראה לי שיש שם משהו ספציפי, אבל זה תלוי בך.